תבשיל מהיר של עוף עם אפונה, עגבניות, בצל, תבלינים ותוספת של פתיתים. ארוחה שלמה, מהירה, טעימה, הכל בסיר אחד. נסו ותהנו בתיאבון. אז כך, יש לי כאן רוסטר שאני אוהבת להשתמש בו הרבה. זה תבנית בעצם שהיא מתאימה גם לגז, וגם אחר כך אפשר להכניס לתנור, אבל כמובן אפשר להשתמש בכל סיר אחר. מה שיש בבית, לא חייבים, כאלה דברים שעולים יותר קצת יקר. אז כך, יש לי כאן קריים, אפשר גם עם שוקיים, מה שרוצים. אני מזיבה אותם משני הצדדים, כמה דקות. הסיר חם, אני לא שמה שמן כי זה שומני וזה נוטה להפריש ככה שומן, אז אין צורך להוסיף שמן. אז בצורה הזאת כמה דקות מכל צד, ואחר כך אני הופכת לצד השני. לאחר כמה דקות, משהו כמו 10 דקות, זה קיבל צבע יפה. מה שקיבל צבע יפה, להפוך לצד השני, גם לתת לזה עוד השכמה בצד השני, ועדיין לא. וזהו, ככה להמשיך. מה שמוכן להוציא החוצה לתוך קערה או צלחת, מה שיש לכם. עכשיו, אם נשאר לכם כאן יותר מדי שומן שהעוף הפריש, אז אפשר קצת לשפוך אותו ולהשאיר מעט. אם אין לכם הרבה שומן, אז תשאירו. אני כרגע מעדיפה ככה להוציא חלק מהשומן, אני לא רוצה שומן של עוף, אז להשאיר משהו כמו כף. יש פה המון, אז אני חלק שופכת לכיור. השארתי איזה ככה כף, כפית. עכשיו אני קצת יהפוך את זה לטיפה יותר בריא, אז כמובן שמן זית טיפה, ככף אחת. המחבת חמה. יש לי כאן 4 בצלים גדולים שחתכתי ככה לקוביות לא הכי קטנות. אני אתגן את זה כ-5 דקות, מדי פעם לערבב. עד שהכל יותר רך. אפשר קצת השכמה קלה, מי שרוצה. לאחר כמה דקות, כ-5 דקות, אני מוסיפה עכשיו 2 עגבניות בינוניות קצוצות ככה לקוביות עם המיצים. עוד אני מוסיפה, יש לי כאן אפונה קפואה, חצי שקית בערך. חצי שקית זה 400 גרם, כאן יש 800, אז בערך 400 גרם. או אם רוצים יותר אז גם אפשרי. עכשיו אני מוסיפה את העוף שלי, אבל לפני זה אני רוצה לשים טעמים, אז כמובן מלח. אני אלך כאן על כפית וחצי בערך, או 2 שטוחות, או לפי הטעם. מי שרוצה שן שום לפני העגבניות יכול להוסיף פלפל שחור מעט. פפריקה מתוקה.
כפית, שתיים בערך. עוד אני מוסיפה תבלין של בערת, קצת לשים כי זה משתלט, אבל זה טעים מאוד, אז ככה כדאי להוסיף. חצי כפית לא גדולה. עוד אני מוסיפה כורכום לצבע טעם ובריאות בערך. אני אלך כאן על כפית שטוחה או לפי הטעם. אם יש עוד איזה תבלינים שאתם אוהבים, אתם מוזמנים להוסיף. עכשיו אני מוסיפה את העוף מעל. נסדר מקום לכל העוף בשכבה רצוי ישרה. עכשיו חיממתי מים מראש, חיממתי כליטר, ליטר אחד בקומקום החשמלי של מים רתוחים. בערך זה מגיע עד העוף, עד גובה של העוף בערך. ואני מביאה את זה לידי רתיחה. אפשר מי ברז, אבל כאן זירסתי עניינים ממים ככה רתוחים. עכשיו מה שאני עושה, אני סוגרת את זה, אני מביאה את זה לידי רתיחה. כשרותח אני מנמיכה את האש לאש קטנה בינונית שיהיה ביאבוע, ואני נותנת לזה כך כ-20-25 דקות של רתיחה, עד שהעוף שלנו ככה, כשלוקחים מזלג ומחדירים אותו, העוף הוא רך והמזלג נכנס בקלות, אז אני יודעת שהכל ככה מוכן בערך. זה בערך, אני רוצה שזה יהיה 3/4 בישול, כי אחר כך אני מוסיפה עוד כמה דברים. לאחר כחצי שעה בערך, לפי הצורך, אני בודקת, העוף מוכן, המזלג נכנס בקלות. עכשיו מה שאני עושה, יש לי כאן פתיתים אפויים בצורת אורז, אפשר גם אורז רגיל, חצי קילו. חבילה שלמה שמתי פנימה. אני דואגת שהכל ייכנס לתוך הרוטב כדי שיתבשל לנו וגם יקבל טעמים טובים. אז להשקיע את זה בפנים היטב, את כל הפתיתים, ככה הם יספגו גם את הנוזלים שלנו. אני מנמיכה את האש ואני אבשל את זה מכוסה על אש קטנה כרבע שעה. עוזר, ואחר כך אפשר כבר להגיש. אז עם סיר מכוסה אני מנמיכה את האש לאש קטנה, וזהו, ככה כרבע שעה, ואז התבשיל מוכן, הכל בסיר אחד. תבשיל מהיר של עוף עם אפונה, עגבניות, בצל, תבלינים ותוספת של פתיתים. ארוחה שלמה, מהירה, טעימה, הכל בסיר אחד. נסו ותהנו בתיאבון.